על פי החוקה החדשה צריך להעביר את הכדור מעבר לקו מחצית המגרש בתוך 8 שניות בהשוואה ל-10 שניות על פי החוק הישן. בריסקר חופשי, פוגע. שלשה של בריסקר ומכבי תל אביב ביתרון 5-10-5. היום במגרש 17 מכבי 16 פזרו, פארקר מחפש נקודות ראשונות והנה הוא מוצא אותן סוף סוף. נקודות ראשונות, פעם שנייה הערב למערכה את צ'ורצ'יץ', מכבי ביתרון 8-28-20. מידלטון ל3, פוגע. שש נקודות למידלטון, יש לו שתי שלשות. 23 פזרו, 28 תל אביב. אפמן מעל טושק, בוקר זוכה בכדור הזה, מידלטון, הפער רק 3, 28-25, 8 נקודות למידלטון שמסיים את המתפרצת הזו של פזרו. אנחנו בשוויון 31, אפמן עוד מעט חוזר. שמירה צמודה מאוד של זנלי שם על פארקר, ועכשיו בריסקר לצ'ורצ'יץ', מעל מג'ולי, יופי צ'ורה. נקודות ראשונות של צ'ורה הערב, ושוב היתרון של מכבי 33-31. מקדונלד פוגע, 4 נקודות לאריאל מקדונלד, ושוב היתרון של מכבי 39. 30 השניות האחרונות של הרבע השני, יתרון 3 למכבי. ג'ונסון, עוד 5 שניות, בוקר, הכדור הזה בחוץ, מג'ולי לוקח ושם את זה בפנים. כמעט שליט בלעדי מתחת הסלים מג'ולי, יש לו 12 נקודות, הקלה המוביל בפזרו, כאשר אנחנו 17 שניות, 60 מאיות לתום הרבע השני, ומכבי ביתרון נקודה 44-43. בריסקר מול מידלטון, זנלי בלחץ על פארקר, ופארקר מדייק, 11 נקודות לפארקר, היתרון שוב של מכבי 51-49. אפמן עוד מעט חוזר, פארקר הקלה המוביל של מכבי כרגע. צ'ורצ'יץ' מעל ג'ונסון, הכדור הזה הולך פנימה. 8 נקודות לצ'ורה ומכבי שוב ביתרון של 4-57-53. יתרון 8-65-57. טושק פנוי, וגם הוא יודע לצלוף מהטווח הזה. 65-60. לטושק 9 נקודות. ושלף חוטף מצוין. ושרפ מוצא את הפמן, והפמן שם את זה בפנים. 17 נקודות להפמן, מכבי ביתרון 5-67-62. מה שמעניין, בוקר שהיה טקו, איבד את הכדור, עכשיו שוב איבד את הכדור, אני לא חושב שהוא עושה משחק טוב היום. טושק עם הנקודות, תם הרבע השלישי. יסר. איזו כניסה נהדרת של בוקר, ופזרו כבר ביתרון של 6-73-67, מקדונלד, בריסקר, הפמן, צ'ורצ'יץ' ושרפ על המגרש. מנסים לשחק מאצ'אפ זון, אבל לא מתורגלים עוד. 5 הדקות האחרונות, 75 פזרו, 71 מכבי תל אביב, פארקר, בריסקר, שרפ פנוי לגמרי, פוגע! רק נקודה לפזרו, 75-74, 4-54 לסיום. בוקר בא לעזור, וזה לא מרשים את הפמן. הקלה המוביל של מכבי תל אביב עם 19, ומכבי שוב מובילה, 79-77.
הזמן נוזל מהתקפה הזו של מכבי, 5 שניות, 4 שניות, פארקר לוקח את הזריקה, אףמן לא מצליח לנטף את הכדור פנימה, אבל מקדונלד חוטף ועושה את הנקודות. אריאל מקדונלד, מכבי תל אביב ביתרון ערים לסיום, למקדונלד 9 נקודות. זה אוזנלי, בחוץ, פארקר מוריד. עוד 4 שניות, אףמן לוקח את הזריקה, כדור בחוץ, אצל בוקר. 50 השניות האחרונות, יתרון 4 למכבי, 81-77, ג'ונסון מחטיא, אבל מג'ולי שם. 81-79, עוד 40 שניות לסיום. שום דבר לא סגור כאן. 35-34 שניות. עוד 10 שניות נותרו להתקפה הזו של מכבי, צ'ורצ'יץ' עם מג'ולי. ויש עבירה, ברזאוסקס שורק. שמונים ושתיים, 79. זריקה שנייה של צ'ורה. גם זה נכנס, 10 נקודות לצ'ורצ'יץ' ומכבי ביתרון 4, 83-79, והנפל במקומו של צ'ורצ'יץ', 23 שניות מהסיום. בוקר, 20 שניות לסיום. פזרו תחפש שלשה, מג'ולי מנסה להכניס את זה פנימה, זנלי שם, נתקל בהנפל והכדור הולך פנימה. 11 שניות 80 מאיות לסיום, 83-81. והכדור הולך לפארקר, ופארקר יכול להעביר את הזמן, והוא מוצא את מקדונלד. מקדונלד מוצא את אףמן, ועכשיו בא ג'ונסון, הוא מבצע את העבירה 70... עשרים נקודות לעיני אףמן. 84-81. וגם הכדור הזה בפנים. 85-81, NFL דודף את הכדור ותם המשחק. מכבי תל אביב פותחת בהצלחה את העונה החדשה בסופרו ליג וניצחון החוץ הזה כאן בפזרו על סקבוליני. 85-81, ניצחון שמיני באיטליה של מכבי תל אביב וניצחון שני בפזרו, הראשון מזה 12 שנים. רל, בפזרו החדש, פזרו בעולם החדש, מכבי תל אביב קבוצה יותר טובה, ראינו את זה על המגרש. ודאי שמכבי ישתפרו עוד במשחקים הבאים, עוד אין גיבוש מלא, אבל סך הכל יש צוות יוצא מן הכלל ויש לקוות להרבה ניצחונות ולפיינל פור. מי חלקו ב-85 הנקודות של מכבי תל אביב? נדב הנפלד, הקפטן עם 6, מרק בריסקר, משחק מצוין עם 15, דרק שרפ שיצא ב-5 עבירות עם 12, הקלה המוביל הפמן עם 21, פארקר בהחלט בחורה מוצלחת עם 12 נקודות, צ'ורצ'יץ' עם 10 נקודות ומקדונלד עם 9 נקודות. אנחנו יורדים למטה להתארגן לרעיונות, ובשלב הזה השידור בחזרה לאולפן בירושלים.